Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz Stein, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz Stein, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. In favor, 119. Against, 8. Abstentions, 45. Draft resolution is adopted. L'ONU offre aux Palestiniens une nouvelle victoire diplomatique et symbolique, avant son assemblée générale. Le drapeau de la Palestine sera hissé aux côtés de ceux de tous les États, au siège de l'ONU à New York. 119 États votent pour, et l'autorité palestinienne limitée, qui a éludé des pourparlers sérieux, additionne victoire et démarche contre Israël. عندما نذهب إلى الجمعية العامة سيتم رفع هذا العلم وبالتأكيد إن شاء الله سنرفع العلم أيضا في القدس. Israël réagit en critiquant vivement l'institution, c'est-à-dire l'ONU. הדגל שיונף בבניין האו"ם הוא דגל שחור של כניעה לטרור, של חרפה ושל צביעות. אין כאן כישלון ישראלי, אלא יש כאן כישלון מוסרי של הקהילייה הבינלאומית שתמכה בהחלטה הזו. Monsieur Levin, comme bien d'autres ministres de droite, accuse l'ONU d'antisémitisme, Oslo d'avoir fourni les outils qui nuisent à Israël, et le gouvernement, ainsi que lui-même et la droite, de ne pas avoir démantelé l'autorité palestinienne, ni annexé d'importantes parties des territoires. L'ambassadeur d'Israël à l'ONU, Ron Prozor, a encore essayé au cours de son dernier discours à l'ONU de prôner des négociations directes. Enough with empty symbols, enough with political showmanship, enough with hijacking the UN agenda. Stop stalling and start negotiating. Cette démarche à l'ONU rappelle le prix de la stagnation du processus diplomatique et représente la poursuite de la lutte des démarches unilatérales. Avec le soutien européen à l'étiquetage des produits des implantations, elle représente une sorte de substitut nuisible au soutien que le monde affichait jusqu'à présent au processus de paix et aux pourparlers. Dr. Vogels, it's nice to meet you. Thank you for having me here. I do apologize for the weather. You know, at least it's not raining yet. No, it will take some time. It seems that Amazon is much more active here in Israel than we know. Well, of course, so there's Amazon, the retailer, which everybody probably knows, but there's also a cloud computing division. So Amazon has been pioneer in the world of cloud computing, where you can rent storage and compute and analytics and things like that in an on-demand fashion without having to own any hardware. When we launched this division in 2006, some Israeli companies were some of our earliest customers. We've launched a local office where we have solution architects and account managers and things like that. But we also opened an R&D office, and that is for all of Amazon here. And we have well over 100 openings for technologists to come and join us. Work for Amazon on things like, for example, Premiere. Are you recruiting? I am at this moment recruiting. What do you offer? For example, working on a program like Premiere, where we're using drones to delivering packages within a half hour to our customers. Some of the biggest brands here actually are using your cloud services. Take, for example, in the enterprises, Bank Hapoalim make use of us to actually drive their innovation processes. A company like Yes, with their set-top boxes are connected to a cloud, but also many of the younger businesses. Yeah, if you look at Fiber, for example, or Move It, or Get Taxi, and all of them are making use of the Amazon cloud services to operate a worldwide business. How will this concept of cloud influence our future life? Well, I think we already know that the world has been radically different from the computers of 10, 15 years ago. Our mobile devices, whether it's tablets or whether it's our handheld devices, or the whole world of the Internet of Things, of small devices. All of those have their data stored in the cloud, and these devices are just a window into them. And tomorrow you'll be able to step in your hotel on the treadmill, and the treadmill will automatically reconfigure itself to have all your music, your videos, your newspaper subscriptions all ready for you. Is there enough storage space for all this, for all the people in this world? Absolutely. On a daily basis, we add as much capacity as the whole of Amazon had in 2004 when they were a $7 billion company. What about working conditions in Amazon? There has been some unflattering reports regarding this recently. I don't recognize our company in those articles. I think for us,
the well-being of our employees has first and foremost priority. You cannot operate a business that is so innovative and hires the absolute best people in the world if those work conditions will be true. Werner Vogels, it was a pleasure to talk to you. Thank you. Nice to have met you. Pleasure. 5 דקות מתחילים. ממתין, למרות שאני ממהר. יש לי קלטות שלו בבית, קלטות שלו, אני אוהב לשמוע אותו. השירים הישנים שלו במיוחד. תראה איך אני נהנה כל עוד שלו מדבר היה שולח. תודה, אנחנו ננגן לך את זה עכשיו. אוקיי. מבטיח, נפתח עם זה. אני אוהב אותך, דיוויד. זה שירים שלך ואותך גם. צליח עלים על החולות של המדבר היה שולח. David Broza se produit dans la rue. Après avoir conquis les scènes du monde entier, il installe une scène spontanée au cœur de la rue piétonne de Nahalat Binyamin. אני רואה את עצמי כחלק ממה שנקרא טרובדור, מוזיקה שיכולה להצדיק את עצמה בפינות רחוב ובאולמות הכי מופרעים בעולם. פותחים את המסע שלנו וחוגגים אלבום חדש שהקלטתי עם הדאוסית של אשקלון. תהיו שהוא פה, בדרך לקניות, ופתאום ראינו דויד ברוזה, ואין כאלה דברים בתל אביב, בדרך כלל מופיע בהיכל התרבות, מדהים. היא משכיחה לך 20 נשים, ואל תשכח את הנשים. אני כל כך אוהבת את האיש הזה, זה גם בילדות שלי. יותר טוב מקיסריה, פנים אל פנים, מטר אחד, דבר גדול. Les spectacles de rue spontanés s'inscrivent dans le cadre de la sortie d'un premier album studio de David Broza et l'orchestre andalou d'Ashkelon après 100 spectacles communs. אם יש דבר אחד שלמדתי מדייוויד ברוזה, זה שלא חשוב איפה שאתה מופיע, אתה נותן את הכל. מה, ראית ישר עשית ברקס? ישר, זה תבלין מרוקאי, ערבי, ישראלי, הכל ביחד. כמוני, חם, אני רוצה ללכת, אבל לא יכול ללכת. ומושך, זה כמו מגנט. On poursuit au marché de Ramleh. Et par la même occasion, David Broza fête son 60e anniversaire. עוד לא התחלתי. אני עשיתי הרבה, עברתי הרבה, ואני חושב שאני יודע לקחת את החיים בצורה קצת שונה. הרי צחקו עליי, נכון? והביאו בארץ נהדרת, כאילו, יאללה, נו חלאס. אבל זה אני. תביא לי 3 הופעות, 4 ביום, אני כל החיים ככה. Si vous pensez que les spectacles de rue y restent, à l'ère de tout mondial, chaque spectacle devient international. אני מדברת עם אמא שלי מצרפת. היא רואה את ההופעה? כן, כן. בפייסטיים. איך דיוויד ברוזה? יופי, יופי. סיפר לי אמרה. אמא שלי מצרפת. אולי, בונז'ור. Bonjour, בוקר טוב. Après 16 albums en hébreu et 12 autres en langue étrangère, ainsi qu'un nombre infini de collaborations, il semble que la mélodie de David continuera à nous surprendre au coin de la rue et à Masada quand il fêtera ses 100 ans. הוא היה שם את הסנדלים והחולצה הלבנה, אבל הוא היה מתרגש כמו ילד קטן, אני חושבת. הוא נורא נורא אהב את הארוחות. 4 mois seulement sont passés depuis qu'est décédé le lauréat du prix Israël, l'artiste Menaché Kadishman, et ses 2 enfants ont décidé, non sans hésitation, d'organiser une nouvelle exposition de ses œuvres. לי היה דילמה, אבל בסוף אמרתי שמנשה רוצה, אז הוא רצה את זה. דילמה כי? אולי מוקדם מדי, אולי צריך לחכות קצת, אבל מכיוון שמנשה רצה, אז זרמתי עם זה. היה לי ברור שהדבר הזה צריך לצאת, ודווקא עכשיו. למה? קודם כל זה משהו שהתחלתי לעבוד עליו עם מנשה עוד לפני שהוא נפטר. זה משהו שהוא רצה. L'idée de voir ses œuvres exposées précisément dans le port de Tel Aviv, plutôt que dans un musée, avait conquis Kadishman. Et avant de mourir, il a insisté pour qu'ait lieu l'exposition présentée dans la foire du Levant sur le port. הוא אהב את העם, מנשה. הוא היה גם איש של הדברים של מעלה וגם של מטה. והנמל זה מקום לאנשים. אתה אומר עממי, לבוא, נמל תל אביב. עממי, כן. L'émotion était à son comble lorsqu'ils sont entrés dans l'immense entrepôt de Kadishman et ont cherché parmi ces centaines d'œuvres. Vous ne trouverez presque pas le célèbre mouton dans l'exposition. היה לנו חשוב להראות גם את העבודות הנדירות של מנשה, ולאו דווקא
את הפורטרט של הכבש. הכבשים לא שייכות לתקופה הזו. אבל יש פה כבשים. ברור, כי מנשה הוא רואה צאן, אבל לא בצורה המתוקה הזאת שרוב האנשים מכירים. C'est Ménaché, en sa qualité de père, qui manque surtout aux enfants, qui ont préparé l'exposition du merveilleux artiste. איפה הוא הכי חסר לך אבל ביום-יום? באיזה שיחת טלפון מדי פעם. לא משפט קבוע אומר לך? אולי תבוא. חסר לי זה שאני אבוא אליו ואני אגיד לו, אבא, איך אתה מרגיש? זה... Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Shtaim, préparée à l'intention des amis du KKL-JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. Au revoir et à bientôt.